והנה ה-FE30F שלנו, יודעת לעשות לנו בריילים, שכבות, טקסטורות, לבן, הכפלות, מראה, על חומרים שקופים, על חומרים קשיחים מכל הסוגים. אנחנו יודעים להדפיס פה על מתכות ועל דיבון ועל קאפות ועל פרספקס. כמובן כל הטכנולוגיה מניקיונות אוטומטיים ובדיקת גובה אוטומטי, אזורי ואקום שמחולקים בצורה האופטימלית ביותר, LED פוזיאון באיכות הכי גבוהה שיש, כמובן תוכנת פיירי, מספר 1 בניהול צבע, בקולור מנג'מנט, כל עולם הפרופילים, פרופילי צבע, במכונות שלנו, אנחנו בונים אותם כשאנחנו מגיעים, עושים לכם את התאמות הצבע, הרי לא סתם קולור טק, כן? ופיירי הריפ האולטימטיבי לכל אופציה שתרצו מעבר לניהול צבע שהוא ברמה גבוהה, גם לבן על צבע, גם צבע, לבן, צבע, כמעט כל קומבינציות שכבות שאנחנו נרצה, אפשר לעשות פה ברמת התוכנה. זאת מכונה עם טכנולוגיה ועם מהירות גבוהה ועם שירות קולור טק.